היי חברים, כאן אריק, המאמן האישי שלכם להצלחה באנגלית. אנחנו נפגשים היום לעוד שיעור חינמי נוסף שמבוסס על חטא ועונשו של דוסטויבסקי, אבל כמובן לא על כל הספר, כי זה ספר רבה מאוד, אלא על המאמר על הספר הזה מתוך ויקיפדיה. אני רק רוצה להזכיר לכם שיש שתי סיבות עיקריות למה אני עושה את זה. קודם כל, יש תלמידי בגרות שיש להם ספרות אנגלית, אמנם אין שם את היצירה הספציפית הזאת, אבל הרבה פעמים תלמידים כדי לקבל תקציר של תוכן הם הולכים לוויקיפדיה ודי מחפפים, הם כאילו הם מבינים חלק מהדברים, חלק מהדברים לא מבינים, אחרי זה נניח מבקשים מהם להכין תקציר של הסיפור בבית, אז הם סתם עושים copy paste מוויקיפדיה של כל מיני דברים. אמנם בספרות זה פחות, אבל את העניין הזה של copy paste ראיתי אצל תלמידים אחרים בבית ספר באנגלית שמבקשים מהם להכין מצגת כלשהי או משהו כזה, ואם יזדמן למישהו מהתלמידים לצפות בסרטונים האלה, אז אני רוצה פשוט להדגים מה זה אומר בעצם לקרוא מאמר כלשהו מוויקיפדיה למשל, ולהבין אותו לגמרי, מאמר שהוא קשור ליצירה ספרותית. סיבה שנייה, למעשה יש שלוש סיבות. סיבה שנייה, כי יש כאן פשוט אוצר מילים מאוד מאוד מגוון שהוא מאוד רלוונטי לחיים שלנו, מאוד רלוונטי לספרים שאתם תקראו בהמשך, לא בהכרח הספר הזה, ואז הייתי רוצה פשוט שתדעו את האוצר מילים הזה. הדבר השלישי, זה כדי להראות לכם שכשאנחנו קוראים ספר כלשהו, אתם לא חייבים דווקא לקרוא את הספר הזה, אבל ספר כלשהו, כדאי מאוד ללכת לויקיפדיה או למקור אחר של תקצירים, ולקרוא תקציר של הספר הזה, כדי להיחשף שוב לאוצר מילים. אחרי זה, אם יש לכם אפשרות לצפות בסרט שהוא מבוסס על הספר הזה, זה גם כן טוב. אין סרטים שמבוססים על כל הספרים שבעולם, אבל יש הרבה מאוד ספרים שיש סרטים שמבוססים עליהם, וכשאתם בוחרים ספרים, כדאי לכם לבחור ספר שיש סרט שמבוסס עליו. ואז ככה אתם נחשפים שוב לאותו אוצר מילים או לאוצר מילים דומה. אחרי זה כדאי לכם גם להקשיב לספר שמע, כדי להיחשף לאותו אוצר מילים. אם אתם רוצים להגדיל ראש, אתם יכולים להקדיש, אם זה למשל ספר מתורגם, ואתם מקשיבים אותו כמו הספר הזה, חטא ועונשו, הוא מתורגם מרוסית לאנגלית, אז ניתן להקשיב לו בתור ספר שמע בכמה גרסאות של תרגומים שונים, כדי להיחשף שוב לאותו אוצר מילים, אבל גם לקבל גיוון. כלומר, במילים אחרות, אנחנו צריכים ליצור לנו צפיפות מילולית מסוימת, צפיפות מסוימת של אוצר מילים, כדי שהאוצר המילים הזה יתאמע אצלנו. כי אם אנחנו קוראים ספר בבוקר, מקשיבים לאיזשהו סרטון בערב, שהוא לא קשור לזה, אחרי זה קוראים לעוד משהו, מקשיבים לעוד משהו שהוא גם לא קשור לזה. כמובן זה הרבה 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 יותר טוב מכלום. אבל אנחנו לא נקבל שם את אותו צפיפות של אוצר מילים, שאנחנו נקבל אם אנחנו נעסוק באותו חומר, באותו זרם. זה לא אומר שאסור להתפזר בחיים, אבל אני רק אומר לכם שאחת האסטרטגיות המוצלחות כדי להרחיב אוצר מילים, וכדי שבכלל המחשבה שלנו תזרום לאותו כיוון, ושהכל יהיה כזה אורגני, שהכל יתמזג אחד עם השני בצורה טובה, זה לעסוק באותו חומר מזוויות שונות. ואותו דבר דרך אגב הוא תקף לכל חומר אחר, נניח אנחנו לוקחים נושא מסוים שבא לנו ללמוד עליו, אנחנו גם קוראים על הנושא הזה, גם מקשיבים לפודקאסטים, גם מקשיבים לסרטוני יוטיוב, אחרי זה ניתן לבחור אולי אם זה קיים בכלל באיזושהי יצירה ספרותית שהיא גם עוסקת בנושא דומה, וככה אנחנו גם מקבלים את הצפיפות של אוצר מילים עבור הנושא הספציפי הזה. זה דבר ראשון שרציתי להגיד לכם. דבר שני, אנחנו לפני כמה שיעורים דיברתי איתכם בהתחלה על תוכנות שבעצם מתרגמות חומר כתוב לקובץ שמע, או לשמע בכלל. עכשיו, אם אתם רוצים להוריד את הקבצים אל MP3 זה דבר אחר, אבל אם אתם רוצים פשוט להגיע למצב שיש לכם חומר כתוב כלשהו על המסך, אתם רוצים להבליט את החומר הזה, ואחרי זה אתם רוצים לקבל הקראה, אמנם זה הקראה אוטומטית, אבל עדיין זה הרבה יותר טוב מכלום, אז יש extension, יש הרחבה שניתן להוריד בחינם, שנקראת, תכף אני אראה לכם. אז תראו, מה שאתם צריכים לעשות זה לכתוב בגוגל text to speech
extension, הנה ככה. ואז זה ייתן לכם כל מיני אופציות. extension זה אומר שאתם מתקינים תוכנה ממש פה, במנוע החיפוש שלכם, ואז לא משנה מה יש לכם על המסך, זה יכול להקריא לכם. אמנם את ה-extensions שאני מכיר, זה לא, הם לא נותנים לכם אפשרות להוריד את זה בתור קובץ MP3, אבל זה לא כזה קריטי, כן? ברוב המקרים אין צורך בזה. אז אתם רואים, נניח, יש לכם Natural Reader, יש לכם כל מיני המלצות, יש לכם a Text-to-Speech Voice Reader, בקיצור, יש לכם הרבה. אני אשים מתחת לסרטון הזה את הקישור לאחד שאני משתמש בו, אבל זה כולם פחות או יותר אותו רעיון. ותכף אני אראה לכם איך האחד הזה שאני משתמש בו, כמובן זה בחינם, כן? אפשר להוריד את זה בחינם, איך זה עובד. וזה משהו ממש מגניב, אני מקווה שאתם תאהבו. תראו. אז נניח אנחנו לוקחים את המאמר הזה, Crime and Punishment. אוקיי? ומה שאתם רואים פה את הסימן הזה, הסימן הזה מופיע כשההרחבה הזאת היא מופעלת. ותכף, ואני אראה לכם איך זה נראה. הנה תראו, זה נראה ככה, TS זה הסימן שלהם, Text to Speech. ויש לכם פה, גם כן, אתם יכולים לשנות את המהירות של ההקראה, ואתם יכולים גם לבחור קול. יש פה קולות לכל מיני שפות, אז יש פה שלושה קולות לאנגלית. אז בוא נגיד, Mark, נבחר את הקול הזה. ומה שאתם יכולים לעשות זה ככה, יש פה שתי אופציות. קודם כל, אם אתם לוחצים על הלחצן הזה, על האייקון הזה, זה מקריא לכם את כל המאמר. אבל מה שיותר רלוונטי לנו, בגלל שאנחנו עובדים לפי פסקאות, זה היכולת שלכם לסמן פסקה או שתי פסקאות ולקבל הקראה של הפסקאות האלה. כלומר, זה בעצם מה שאנחנו צריכים. כמובן שגם חלקכם ירצו מאמר שלם, אז לוחצים פשוט על האייקון הזה. אבל בוא נגיד אנחנו רוצים, נניח אנחנו למדנו היום את הפסקה, תכף אני ארחיב קצת את המסך. אוקיי, נניח אנחנו למדנו את הפסקה הזאת. אז מה שאני עושה כדי לקבל הקראה של הפסקה הזאת, אני מסמן אותה בכחול, אחרי זה עושה קליק ימני, ואתם תראו זה מראה לי את הסימן של האפליקציה הזאת, של ההרחבה הזאת, וכתוב פה Read Selected Text, כלומר תקרא את הטקסט המובחר. ברגע שאני לוחץ על זה, זה יתחיל להקריא לי את הטקסט הזה. At the time Dostoevsky owed large sums of money to creditors and was trying to help the family of his brother Mikhail, who had died in early 1864. After appeals elsewhere failed, Dostoevsky turned as a last resort to the publisher Mikhail Kutkov and sought an advance on a proposed contribution. He offered his story or novella, at the time he was not thinking of a novel 9, for publication in Kutkov's monthly journal The Russian Messenger. אוקיי, אז אתם שמתם לב שזה מקריא את הכל, כלומר, זה לא עושה הבחנה. הוא הקריא את זה Not Thinking of a Novel 9. עכשיו, מה זה קשור 9? 9 זה בעצם ספרה שזה אומר שיש פירוש של זה, יש פירוש למה הכוונה מתחת לזה, או שיש סימוכין. אוקיי, אבל הוא לא מבחין בזה, אז הוא גם מקריא את זה, זה בעצם חיסרון, כי זה קריין אוטומטי, אבל זה הרבה יותר טוב מכלום. אז אחרי שנניח אנחנו בשיעור לומדים פסקה או שתי פסקאות, אתם יכולים פשוט להוריד את ההרחבה הזאת, או כל הרחבה אחרת, לסמן את הפסקה הספציפית הזאת, או את שתי הפסקאות, ולהקשיב מספר פעמים, כדי לנסות להבין מה הם אומרים. ועוד יותר טוב זה קודם כל לקרוא, באופן עצמאי, אחרי השיעור שלנו, ואחרי זה להקשיב מספר פעמים, ולנסות להבין מההזנה. אוקיי, אז זה מה שרציתי להראות לכם. וכמו שאמרתי, אני אשים מתחת לסרטון, את הקישור להרחבה הספציפית הזאת, אבל יש עוד הרבה כאלה. אוקיי חברים, עכשיו אנחנו עוברים לשיעור שלנו, זה מאמר יחסית ארוך, כדאי לכם להדפיס אותו. כדי להדפיס מאמרים מויקיפדיה, מה שצריך לעשות זה לעשות קליק ימני על המאמר, ולכתוב איפה שכתוב print, ומשם להדפיס את זה. אז ככה זה עובד, אתם לא תמצאו, עד כמה שאני יודע, את הסימן print על העמוד עצמו. צריך לעשות קליק ימני. פשוט תעשו את זה. וככה יהיה לכם יותר קל כשאנחנו מפרשים מילים חדשות, כדאי לכם לרשום למעלה, כדי לחזור על זה אחרי זה, כדי לא לחפש פעמיים, ובאמת להתמקד על זה שנניח אנחנו
לומדים משהו בשיעור, אחרי זה אתם עוברים על זה באופן עצמאי, ואז בעזרת האקסטנשן שאני בלסתי לכם, אתם מקשיבים לחומר הזה. זה יהיה ממש ממש יעיל. ומה שצריך לעשות עכשיו זה למצוא את הפסקה שמתחילה ב- In the complete edition. In the complete edition. אז בואו אנחנו נראה. In the complete edition of Dostoevsky writings, published in the Soviet Union, the editors reassembled the writer's notebooks for Crime and Punishment in a sequence roughly corresponding to the various stages of composition. בואו נראה עכשיו את המילים החדשות. אז יש לנו כאן מילה complete. Complete זה אומר שלם. בתור פועל זה אומר להשלים משהו. לדוגמה, to complete the work. אבל complete בתור שם תואר זה שלם. Edition זה אומר מהדורה. כלומר, complete edition זה בעצם מהדורה שלמה, או אוסף שלם במילים אחרות. Writing זה יצירות כתובות. כלומר, complete edition of Dostoevsky writing זה אומר מהדורה שלמה של הכתבים של דוסטויבסקי. Published זה כעיקרון לפרסם. Published EBD זה יכול להיות פרסם בעבר, או זה יכול להיות שפורסם. שפורסם. במקרה הזה זה אומר שפורסם. Soviet Union זה ברית המועצות. הנה, בטעות עמדתי את הסמן על זה, ויצא לנו דגל של ברית המועצות. אוקיי. Editors זה אומר האורחים. The editors, האורחים. Reassembled, בואו נראה מה זה אומר. Re זה אומר מחדש, נכון? אתם יודעים את זה. Assemble זה אומר להרכיב משהו. אז reassemble זה אומר להרכיב מחדש. וכשמוסיפים ED זה שם את זה בצורת העבר. כלומר, reassembled זה אומר הרכיבו מחדש. The writer's notebooks. Notebooks זה אומר מחברות. המחברות של המחבר. Sequence זה אומר רצף. Roughly זה אומר בצורה גסה, או במקרה הזה זה בערך. Roughly, כאילו, בהקשר הזה זה בערך. Corresponding, corresponding זה אומר מותאם. ואם רוצים לומר מותאם ל, זה אומר corresponding to. Various זה כעיקרון אומר מגוון, various. אבל בהקשר הספציפי הזה זה יותר יסתדר לכם בתור שונה. Various זה אומר שונה, כי מדברים פה על various stages, stages זה שלבים, שלבים שונים. Composition זה אומר יצירה. זה גם יכול להיות חיבור, נניח כשנותנים לתלמידים בבגרות לכתוב חיבור, אז גם לזה אפשר לקרוא composition. אבל בהקשר הזה זה יצירה. אז בואו נראה מה אומרים לנו פה. In the complete edition of Dostoevsky writings, כלומר, במהדורה השלמה של הכתבים של דוסטויבסקי, published in the Soviet Union, שפורסמה בברית המועצות, the editors reassembled the writer's notebooks, האורחים חיברו מחדש או ערכו מחדש את המחברות של הסופר for crime and punishment עבור חטא ועונשו in a sequence roughly corresponding to the various stages of composition ברצף שמותאם בצורה גסה או בערך לשלבים שונים של היצירה. במילים אחרות הם פשוט לקחו כל מיני דברים שדוסטויבסקי כתב, אולי בכתב יד, כשהוא חיבר את חטא ועונשו, והם סדרו את זה איך היצירה הזאת התפתחה, כי לא הכל נכנס ליצירה הסופית, לא הכל. אז הפסקה הזה, המשפט הזה אומר שהם לקחו גם את הטיוטות שלו וסדרו אותם לפי הרצף. אז אני אקריא לכם שוב את כל המשפט הזה באנגלית ואתן לכם את התרגום לעברית. In the complete edition of Dostoevsky writings, published in the Soviet Union, the editors
reassembled the writer's notebooks for Crime and Punishment in a sequence roughly corresponding to the various stages of composition. במהדורה השלמה של הכתבים של דוסטויבסקי שפורסמה בברית המועצות, האורחים חיברו מחדש את המחברות של הסופר עבור חטא ועונשו, מחברות, הייתי מתרגם את זה פה בתור טיוטות, אבל זאת המילה שהם בחרו להשתמש, את הטיוטות של הסופר עבור חטא ועונשו, ברצף שמותאם בצורה גסה לשלבים שונים של היצירה. הולכים הלאה. As a result, there exists a fragmentary working draft of the novella, as initially conceived, as well as two other versions of the text. Result התוצאה. There exists, עכשיו שימו לב, זה, באנגלית יש תופעה מאוד מעניינת, שלפעמים לפני הפועל מוסיפים את המילה there. זה עובד עם פעלים מסוימים כשהפועל בא לפני השם עצם, שאליו הוא מתייחס. לדוגמה, אני אתן לכם, אז הדוגמה הכי בולטת זה עם המילים של was or were, כלומר היה או היו. נניח, אם אני אומר החתול היה בחדר, אני אגיד the cat was in the room, נכון? החתול היה בחדר. אבל אם אני שם את הפועל היה לפני המילה חתול, אז אני אגיד there was. There was a cat in the room. כלומר, היה חתול בחדר. או, there were lots of children in the schoolyard. אז היו הרבה ילדים בחצר בית ספר. אני גם שמתי there were. אז אם was or were זה עובד, גם אם המילה exist זה עובד. Exist זה אומר קיים. אז exist זה אומר קיים, אז אם אני אומר this animal exists in the jungle, נניח החיה הזאת מתקיימת בג'ונגל, זה בסדר, החיה באה במקום ראשון, אבל אם אני שם את המילה exist במקום ראשון, אז אני חייב להוסיף את המילה there. לדוגמה, there exists a very strange animal in the jungle. כלומר, קיימת חיה מאוד מוזרה בג'ונגל. אני שמתי את המילה קיימת בהתחלה, לכן שמתי את המילה there. אז אתם לא מפרשים את המילה there בתור שם, כמו בדרך כלל, אלא בעברית מתעלמים מזה. כי בעברית זה, נניח, היו ילדים בחדר, או הילדים היו בחדר, זה אותו דבר, זה אותה מילה היו. אבל פה חייבים להוסיף את המילה there, אם הפועל בא לפני שם עצם. אבל זה לא מתיישם על כל הפעלים. כאילו יש פעלים שפשוט אי אפשר לשים אותם לפני שם עצם. אבל עם חלק זה כן עובד. כאן יש לנו מילה fragmentary, והאמת היא שבהקראה לפי דעתי עשיתי שגיאה, הקראתי את זה בתור fragmentary או משהו כזה, אז רק שתדעו שמבטאים את זה ככה, בואו תקשיבו. Fragmentary. ופרגמנטרי זה אומר שהוא מורכב מחלקים, כלומר, אז בואו נראה באיזה הקשר זה, כן, פרגמנטרי זה אומר בחלקים, אוקיי? אז תכף אנחנו נראה איך זה מתיישם לפה. דראפט זה אומר טיוטה בהקשר הזה, למילה הזאת יש עוד כמה פירושים, אבל בהקשר הזה זה דראפט. נובלה, אנחנו אמרנו שזאת יצירה ספרותית שהיא פחות מרומן, כי אנחנו קראנו בפסקה הקודמת שהיום, הנה תסתכלו, אני מצביע לכם, זה נחשב לנובל, שזה רומן, אבל יש להם נובלה שזה פחות מרומן, ובהתחלה זה נחשב לזה, כלומר ביצירה המקורית זה היה מיועד להיות זה, נובלה. אבל אחרי זה זה גדל וגדל ונהיה נובל, שזה רומן. אוקיי, אז זה, ו-initially זה אומר בהתחלה. ו-conceived, אנחנו למדנו את המילה conceive, אני חושב שבשיעור הקודם. conceive זה אומר לחשוב על משהו, להתחיל לחשוב על משהו. ו-conceive זה גם יכול להיות להפרות, לבצע הפריה.
אז כשיש לנו את זה ככה, איזה נישה לקונספט, זה אומר כפי שנחשב לאחרונה, או כפי שתוכנן לאחרונה. זה יהיה הכי מדויק, כפי שתוכנן לאחרונה. As well as, זה אומר וגם. Versions, זה אומר גרסאות, וטקסט זה טקסט. אז בואו נראה מה אומרים לנו פה. As a result, as a result, כתוצאה מכך, עכשיו כתוצאה ממה, אם כבר, אם מישהו שכח, שהם סדרו, בברית המועצות, הם סדרו את הכתבים שלו לפי הסדר הכרונולוגי של איך הוא כתב את הרומן הזה, כולל כל הטיוטות. ואז אומרים לנו, as a result, כתוצאה מכך, כאילו שהם סדרו את זה, there exists a fragmentary working, there exists, שנייה אני אסגור פה איזשהו חלון שקפץ, there exists a fragmentary working draft of the novella, אז כתוצאה קיים, אפילו קיימת, טיוטת עבודה בחלקים של היצירה, של היצירה הזאת, as initially conceived, כפי שהיא תוכננה מלכתחילה, as well as two other versions of the text, וגם שתי גרסאות אחרות של הטקסט. אז אני אקריא לכם את זה שוב באנגלית, ואז ניתן לכם שוב תרגום בעברית. As a result, there exists a fragmentary working draft of the novella, as initially conceived, as well as two other versions of the text. עכשיו, אני רוצה להרחיב קצת, יותר נכון לתקן את עצמי, בקשר למילה fragmentary. Fragmentary זה חלקי. אני אמרתי לכם שזה משהו שמורכב מכמה חלקים, אבל הסתכלתי, זה בעצם הרעיון שהמילה הזאת מעבירה, זה שמשהו לא שלם, כן? שהוא חלקי. אז בתרגום הסופי שלי למשפט הזה, אני אתן לכם את זה בתור חלקי. ואומרים לנו ככה, as a result, סליחה. עכשיו זה עברית. כתוצאה מכך, קיימת טיוטת עבודה חלקית של הנובלה, כפי שתוכננה באופן מלכתחילה. וגם שתי גרסאות אחרות של הטקסט. אומרים הלאה. These have been distinguished as the Wiesbaden edition, the Petersburg edition, and the final plan involving the shift from a first person narrator to Dostoevsky innovative use of third person narrative to achieve first person narrative perspectives. אוקיי, זה משפט מעניין, וגם יש בו גם כמה מונחים ספרותיים שאנחנו נדבר עליהם, וזה ספציפית עבור התלמידים שלי, בכלל עבור האנשים שמתעניינים בספרות או שהם לומדים ספרות וצריכים עכשיו לקרוא מאמרים מתוך ויקיפדיה על כל מיני יצירות ספרותיות, כי המונחים האלה יחזרו על עצמם, ממאמר למאמר. אז קודם כל, כחלק מההתעסקות עם אנגלית, אנחנו חייבים להתמקצע עם המילה these, לפעמים זה גם those, okay? בהקשר הזה זה these, זה אומר אלה, וזה מתייחס למשהו שנאמר לנו בדרך כלל במשפט הקודם. אז במשפט הקודם אני מזכיר לכם, הם דיברו על גרסאות שונות של היצירה הזאת, חטא ועונשו. ואז אומרים לנו, אלה, כלומר היצירות האלה, הכוונה, have been distinguished as, כי עקרון distinguished זה אומר, distinguished זה אומר להפריד בין דבר אחד לדבר אחר במחשבה שלנו, כלומר להבחין בין זה לבין זה. אבל distinguished as, אני הייתי מתרגם את זה כאן בתור מוגדרים, כלומר הם הוגדרו כ, ו-edition זה אומר מהדורה, ואלה זה פשוט שמות של מקומות. יש לנו Wiesbaden, שזה מקום בגרמניה, ופיטסבורג, סליחה, פיטרסבורג, שזה מקום ברוסיה. אז פיטרסבורג אדישן זה אומר מהדורת פיטרסבורג, וויזבאדן אדישן זה מהדורת המקום הזה בגרמניה.
final plan זה אומר התוכנית הסופית, התכנון הסופי, הכוונה ליצירה הזאת. involving זה אומר שכולל או שכוללת. ושיפט זה פשוט אומר שינוי. בהקשרים אחרים אתם תפגשו את המילה שיפט בתור משמרת, לדוגמה first shift, second shift, morning shift, משמרת בוקר וכולי. אבל פה זה שינוי. ויש לנו shift from, כאילו שינוי ממשהו למשהו. אז פה אנחנו עכשיו צריכים להיכנס קצת למונחים ספרותיים. narrator זה אדם שמספר את הסיפור ביצירה ספרותית, שאומר אני ראיתי ככה, אני ראיתי ככה, זה narrator. narrator זה בעצם המספר. first person narrator זה אומר שיש לכם יצירה ספרותית שבאמת כתובה כמו שאמרתי כרגע. אני עשיתי ככה, אני ראיתי ככה וכו'. זה first person narrator, מלשון אני. innovative זה אומר חדשני. אז innovative use זה אומר שימוש חדשני. narrative זה אומר סיפור. narrative, כלומר כשאומרים לנו third person narrative זה בעצם הכוונה שמספרים בלשון של גוף שלישי. third person זה גוף שלישי, כמו הוא או היא, כלומר הוא עשה ככה, הוא עשה ככה, הוא לא עשה ככה, היא עשתה ככה, היא ניגשה אליו. זה נקרא third person narrative. אז עוד פעם, כשאנחנו מדברים על first person זה אני, וכשאנחנו מדברים על third person זה הוא, ו-second person זה אתה, you, כמו גוף ראשון, גוף שני, גוף שלישי בעברית. narrative זה סיפור, כלומר סיפור בגוף שלישי. to achieve, achieve זה להשיג. perspective here, perspective זה אומר נקודת מבט, כלומר perspective זה אומר נקודות מבט. אז כשהם מדברים פה, ותכף אתם תבינו את הכל כי אני אתן לכם את הכל בבת אחת ותרגום בבת אחת, אבל כשמדברים פה על first person narrative perspectives זה אומר נקודת מבט, נקודת מבט של הסיפור של גוף ראשון, של אני. כלומר הם בעצם מדברים במשפט הזה, ותכף אנחנו נתרגם באופן מדויק, שדוסטויבסקי השתמש בשיטה חדשנית שהוא דיבר בגוף שלישי, אבל למעשה הכוונה שלו הייתה רוצה הייתה ליצור רושם כאילו זה גוף ראשון, כאילו הדמות הראשית מספרת. אוקיי? אז בואו נראה שנייה מה אומרים לנו פה במשפט הזה. These have been distinguished as the Wiesbaden edition, the Petersburg edition, and the final plan involving the shift from a first person narrator to Dostoevsky's innovative use of third person narrative to achieve first person narrative perspectives. אוקיי, אז אלה, כלומר הגרסאות האלה של היצירה, הם הבחינו או כאילו הבחינו בהם בתור מהדורת ויסבאדן, מהדורת פיטרסבורג ותכנון סופי שכלל, פה עכשיו הם מרחיבים על התכנון הסופי, שכלל שינוי מי המספר בגוף ראשון לשימוש חדשני של דוסטויבסקי בסיפור מתוך גוף שלישי, סיפור גוף שלישי, כדי להשיג נקודת מבט של סיפור בגוף ראשון. זה מה שזה אומר. הולכים הלאה. דוסטויבסקי initially considered four first person plans. A memoir written by Raskolnikov, his confession recorded 8 days after the murder, his diary began 5 days after the murder, and the mixed form in which the first half was in the form of memoir and the second half in the form
of a diary. אוקיי, זה משפט מעניין עם מילים חשובות. אז בואו תקשיבו טוב. Initially, זה אומר מלכתחילה או בהתחלה. Consider, זה אומר בהקשר הזה לחשוב על. כלומר, דוסטויבסקי initially considered, זה אומר דוסטויבסקי בהתחלה חשב על. אוקיי, מילים פה אתם מכירים. Memoir, זה בעצם ספר, סיפור זיכרונות, שאדם כותב על החיים שלו. זה נקרא memoir. Confession, זה אומר וידוי. מישהו שמתוודא במשהו, זה נקרא confession. Record, זה אומר או להקליט או לרשום. Diary, זה אומר יומן. Began, אתם יכולים לראות שזה מזכיר את המילה begin, אבל זה צורה אחרת של אותה מילה, אותו שורש. Began, זה אומר שהתחיל. Murder, למי שלא יודע, זה רצח. Form, זה אומר, כעיקרון form זה צורה, אבל בהקשר הזה, כן, צורה גם ניתן לתרגם פה בעצם, ומיקסט זה אומר מעורבת, שמערבת בתוכה מספר דברים. כלומר, mixed form זה צורה מעורבת. Half זה אומר חצי. In the form of זה בצורה של. וכל שאר המילים אנחנו פירשנו. אז בואו נראה מה אומרים לנו פה. דוסטויבסקי initially, אז מבטאים את זה initially. דוסטויבסקי initially considered four first person plans. דוסטויבסקי בהתחלה חשב על ארבע תוכניות. אני הייתי מתרגם את זה בהקשר הזה בתור חלקים, אם הייתי מתרגם לעברית, ארבע חלקים בגוף ראשון. כלומר, גוף ראשון זה אני עשיתי ככה, אני לא עשיתי ככה. אז מה זה ארבעת החלקים האלה? יש לנו פה נקודותיים, זה אומר שיש פירוט. A memoir written by Raskolnikov, כלומר, סיפור חיים שנכתב על ידי רסקולניקוב, שזה הדמות הראשית. זאת הדמות הראשית. His confession recorded 8 days after the murder, הוידוי שלו שהוקלט 8 ימים אחרי הרצח. His diary began 5 days after the murder, היומן שלו שהתחיל 5 ימים אחרי הרצח. And the mixed form in which the first half was in the form of a memoir and the second half in the form of a diary. והצורה המעורבת, כלומר החלק הרביעי היה אמור להיות באופן מעורב. In which the first half שבה, כאילו הצורה המעורבת, שבה החלק הראשון, החצי הראשון, was in the form of a memoir, היה בצורה של זיכרונות, כאילו סיפור זיכרונות, and the second half in the form of a diary, והחלק השני בצורה של יומן. אז תראו, עכשיו כשאני מסתכל על זה, אני אמרתי לכם שהיינו פה ב-four first person plans, שתי שורות אחורה, אני אמרתי לכם שזה, שהוא בהתחלה תכנן ארבע חלקים בגוף ראשון, אבל עכשיו אני רואה את זה שכנראה שהוא פשוט תכנן שהיו לו ארבע תכנונים שונים של היצירה עצמה. כלומר, זה לא ארבע חלקים, כי כתוב פה four first person plans. כלומר, היו לו ארבע תכנונים שונים עבור היצירה, אבל כולם היו בגוף ראשון. ואז בעצם הם נותנים לנו את הסוגים של, סוגים, את התוכניות שלו. איך הוא תכנן לבנות את היצירה הזאת בארבע גרסאות. אז אני אתן לכם שוב את המשפט הזה כולו באנגלית, ואחרי זה נתרגם אותו לעברית. Dostoevsky initially considered four first-person plans. A memoir written by Raskolnikov, his confession recorded 8 days after the murder, his diary began 5 days after the murder, and the mixed form in which the first half was in the form of a memoir and the second half in the form of a diary. דוסטויבסקי תחילה חשב על ארבעה תכנונים שונים.
ואז יש נקודותיים ופירוט. סיפור זיכרונות שנכתב על ידי רסקולניקוב. הווידוי שלו שהוקלט או שרשום יותר, שנרשם יותר נכון, 8 ימים אחרי הרצח. היומן שלו שהתחיל 5 ימים אחרי הרצח. והצורה המעורבת שבה החצי הראשון היה בצורה של סיפור זיכרונות, והחצי השני בצורה של יומן. עוברים הלאה. The Wiesbaden edition concentrates entirely on the moral and psychological reactions of the narrator after the murder. אז אמרנו שאדישן זה מהדורה. Concentrate זה אומר להתרכז. Entirely זה אומר בשלמותו. Moral זה מוסרי. Psychological זה אומר פסיכולוגי. וכבר הסברתי לכם לפני כמה שיעורים שכל מה שמתחיל בשורש psyche, שזה בעצם נפש, אנחנו לא מבטאים את הפי. ואז יש לנו psychological לדוגמה, פסיכולוגי, יש לנו psychoanalytical, פסיכואנליטי וכו'. Reactions זה תגובות. ונרייטור זה אומר המספר. אז בואו נראה מה אומרים לנו פה. The Wiesbaden edition, המהדורת Wiesbaden, concentrates entirely, לגמרי מתרכזת, on the moral and psychological reactions of the narrator after the murder. אז לגמרי מתרכזת בתגובות פסיכולוגיות ומוסריות של המספר אחרי הרצח. אז המשפט הזה הוא קצר, אין צורך שאני אחזור עליו. אנחנו ממשיכים הלאה. It coincides roughly with the story that Dostoevsky described in his letter to Katkov and written in the form of a diary or journal corresponds to what eventually became part 2 of the finished work. אז בואו נעבור על המילים. Coincides, so coincide with, זה בא בצירוף, יש לכם פה. Coincide with, זה אומר מתאים ל, או בא בהתאמה למשהו. ו-roughly, אמרנו זה בערך, או באופן גס, בערך. Describe זה לתאר. Katkov זה המוציא לאור שדיברנו עליו קודם במאמר. Diary אמרנו זה יומן, כלומר in the form of a diary זה אומר בצורה של יומן, or journal. Journal זה גם אומר יומן. זה הרבה פעמים המילים האלה זה מילים שמחליפות אחת את השנייה. Correspond to זה אומר גם כן מותאם ל. באנגלית יש הרבה מילים שאומרות מותאם ל. אז אנחנו פוגשים פה הרבה. מדברים פה מטבע הדברים אנחנו פוגשים פה הרבה כי מדברים פה על טיוטות והיחס של הטיוטות ליצירה הסופית. אז הרבה פעמים, אז מן הסתם הם ידברו על זה מותאם לזה, זה מותאם לזה. אז corresponds to, זה מותאם ל, eventually זה אומר בסופו של דבר, ובקיים זה הפך ל. אז בואו נראה מה אומרים לנו פה. It coincides roughly with the story that Dostoevsky described in his letter to Katkov. אז כשהם אומרים פה את המילה it, זה חייב להתייחס למשהו שנאמר קודם, נכון? כי גם בעברית כשאנחנו אומרים זה, אנחנו חייבים לציין מה זה זה במשפט הקודם. אז פה במשפט הקודם דיברו על Wiesbaden edition, כלומר מהדורת Wiesbaden של היצירה הספציפית הזאת, ואז אומרים לנו, it coincides roughly, כלומר זה מתאים בצורה גסה או זה מותאם בצורה גסה, with the story that Dostoevsky described in his letter to Katkov. עם הסיפור שדוסטויבסקי הסביר במכתב שלו לקטקוב. And written in the form of a diary or journal, וכי הוא נכתב בצורה של יומן, אני מזכיר לכם ששתי המילים האלה אומרות יומן, corresponds to what eventually became, זה מתאים, למה שבסופו של דבר הפך ל part 2 of the finished work, חלק שני של העבודה המוגמרת, כן? finished work. כלומר, במילים אחרות הם דיברו פה שיש את העיר
וויסטבאדן בגרמניה, ואז הייתה שם גרסה, הם פרסמו גרסה של הרומן הזה, שהגרסה הזאת, אני חוזר למשפט הקודם שהתרכזה לגמרי בתגובות פסיכולוגיות ומוסריות של הגיבור, של המספר, ואז אומרים לנו במשפט הזה שזה מתאים בצורה, בקיצור, הרעיון במשפט הזה שזה בסופו של דבר אותה יצירה שפורסמה בוויסטבאדן, כאילו עם שינויים קלים, היא הפכה לחלק השני של הסיפור המוגמר, סליחה. אז אני אתן לכם את המשפט הזה שוב, ואתן לכם תרגום, ובזה אנחנו נסיים. It coincides roughly with the story that Dostoevsky described in his letter to Katkov, and written in the form of a diary or journal, corresponds to what eventually became part two of the finished work. זה, היא, כעיקרון היצירה הזאת, היא מותאמת, היא תואמת בצורה גסה את, את מה שדוסטויבסקי תיאר, יכול להיות שאמרתי לכם שדיסקרייב זה הסביר בטעות, יכול להיות, אני לא זוכר, אבל זה תיאר מן הסתם, הסביר זה מילה אחרת. מה שדוסטויבסקי תיאר במכתב שלו לקטקוב, וכי זה נכתב בצורה של יומן, מתאים או מותאם למה שבסופו של דבר הפך לחלק שני של העבודה המוגמרת. זהו חברים, זה סוף השיעור להיום. אני יודע שזה טקסט מאתגר, וגם הרבה אנשים התחילו לבכות שזה לא מעניין אותם. אז תקראו, אז אני רק מזכיר לכם שזה באמת שיעור, כלומר אנחנו לוקחים את התוכן הזה כדי ללמוד ממנו, כדי ללמוד להבין אנגלית. מעבר לזה, אתם מוזמנים לקנות דברים שמעניינים אתכם, כן? לקנות ספרים, לקרוא מאמרים שמעניינים אתכם, ופה אנחנו לומדים לקחת משפטים מסוימים, לקחת טקסט מסוים, ממש טקסט שהוא ברמה גבוהה, ובאמת להבין אותו. ואם תעשו את השיעור הזה, שתיקחו כל מיני חומרים ברמה יותר קלה, אז יהיה לכם הרבה יותר קל, כי אתם כבר למדתם להתמודד עם משהו ברמה יותר קשה. כמובן שזה לא מתאים לכולם, זה לא מתאים לאנשים שנמצאים ברמה התחלתית, אבל לאנשים שיש להם בסיס, אני חושב שאני מסביר את זה בצורה די ברורה, כדי שאנשים באמת יפיקו מזה תועלת, גם אם אנשים לא נמצאים ברמה מאוד מאוד גבוהה באנגלית, אבל עדיין הם יכולים להפיק מזה תועלת. וכרגיל, מתחת לשרטון הזה, אתם תמצאו פרטים של המאמר הספציפי הזה, אתם תמצאו, גם אני אשים את ה... מה שדיברתי עליו בתחילת השיעור, את האקסטנשן הזה שמקריאה, וגם מידע על שיעורים פרטיים ממני, יש גם קישור למטה. תודה רבה, ושיהיה לכם יום מקסים, ביי ביי, נתראה בשיעור הבא, ביי ביי.